טוב, בואו נראה למי אנחנו עושים כוס היום. יא! אני לא מאמינה. אורץ', את עושה כוס? למה לא אמרת לי? למה? איך את יכולה לעשות לי דבר כזה? למה לא אמרת לי שאת רוצה לעשות כוס, אורץ'? אני פשוט עמומה. את רוצה להיות אישה ואת לא אמרת לי? פינקי, תגידי מה יש לך תמרה? היא רוצה להיות אישה. תעשו לי טובה כולכם, אתם לא מבינים. היא רוצה להיות אישה, תתני לה להיות אישה, מה את מתערפת לה? מה את מתערפת לה? היא רוצה להיות אישה. אני לא יכולה שהיא תהיה אישה, כי אני כבר אישה. על מה את מדברת, מטומטמת? כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה בעולם הזה, את מבינה? תעשו לי טובה כולכם.